שבוע טוב, מבורך, ברשות הרב הגאון רבי אדיר הכהן, וענוותו תרבני, כולם פה שבאים לכבוד אבא, אין לי שום ספק. בן דודי רבי אורי קבע לי עובדה לפני, זה פעם שלישית, קבע לי עובדה, בינתיים אומרים בתלתה וחזקה, אז אולי פעם שלישית, אבל כל פעם הוא משכנע אותי, אומר לי, זה לכבוד אבא. אז בזה אין לי טענה, אני יושב בשקט. טענה נכונה, ונעזור. שבוע שעבר, אמרתי שני חידושים, אחד שהוא נטו שלי, ואחד שגם אני וגם אבא באותם המילים, עליו השלום, שנבדל חיים טובים. היות ואני רואה פה פנים חדשות, אני אחזור בקצרה על החידוש שאבא שלי, כי הם חיינו ואורך ימינו, שאנחנו בברכת אהבת עולם של ערבית לפני קריאת שמע. אז לפני שנה, שנתיים, 3 עלה לי, שמתי לב, כי הם חיינו ואורך ימינו, ראשי תיבות בגימטריה 49. שבוע שעבר ספרתי את זה, אז עכשיו תשמחו שזה בסדר. שבוע שעבר בדקתי עם ביחד עם כולם. זה 49. זה רמז, הרי מפסח סופרים 49 יום לקראת חג מתן תורה. זה מה שעלה לי. אבל אני בשבוע שעבר ראיתי את החידוש של אבא על אותו המילים, וזה הזכיר לי את החידוש שלי. אבא עליו השלום כותב כך, כי הם חיינו ואורך ימינו. כי הם ראשי תיבות בגימטריה 25. כמה יש אותיות בשמע ישראל, בפסוק של שמע ישראל, שמע ישראל הוויה אלוהינו הוויה אחד, 25. עכשיו בוא נמשיך. כי הם חיינו ואורך ימינו, ראשי תיבות בגימטריה 24. כמה יש באותיות בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, 24 אותיות. זאת אומרת, אומרים את זה לפני קריאת שמע. כשראיתי את החידוש של אבא, נזכרתי בחידוש שלי. והזכרתי לכם את מה שהרב אדיר פעם כתב לי, כשנתן לי מכתב ברכה לחוברת שהוצאתי של משנה, יש שם פירוש רש"י ופירוש אמת כנס של אבא עליו השלום, ומה שאני כתבתי גם על רש"י גם על אמת כנה. אז רבי אדיר כותב, אב ובנו שראו את החידוש. מה זה אב ובנו שראו את החידוש? יש משנה במסכת ראש השנה, הרי כשבאים, הרי פעם איך מחדשים את החודש, צריכים עדים שראו את הלבנה. אז קרובים, פסולים לעדות, לא יכולים לבוא לעד ביחד. אז יש משנה שאומרת, אב ובנו שראו את החודש. אז רבי אדיר שכותב, אב ובנו שראו את החידוש. אז פה היה אב ובנו שראו את החידוש. דרך אגב, אב ובנו שראו את החודש, זה היום ראיתי, מסכת ראש שנה פרק א', משנה ז'. כדי שלא נשכח את הפרק ואת המשנה, כתוב, היה נותן בהם סימנים. הפרק א' זה אב, זה א'. אב ובנו, ראשי תיבות בגימטריה ז', זה משנה ז', ככה תזכור שהמשנה הזאת מופיעה, פרק א', משנה ז'. אבל היה לי עוד חידוש, שאמרתי, הוא רק שלי. תודה רבה, שלום. בסדר. עכשיו היום אני רואה שגם שם אבא עליו השלום כתב משהו. בגלל שיש פה עוד משתתפים, אני אחזור עליו. אמרתי שכחודש, אולי פחות, לפני פטירת אבא עליו השלום, ב5 בבוקר, אני הולך שירותים, נוטל ידיים, ואני, בא לי לגמור אלוקי נשמה, מה שאני אף פעם לא עשיתי. אני אף פעם לא אומר אלוקי נשמה כשאני חוזר למיטה, כי אחר כך יהיה לי ספק. אני גם עייף, אני מתוך שינה, מה הקשר להגיד? אותו פעם, זה היה ביום חמישי בלילה, ב5 בבוקר. הכל מצטרף ל5. תכף תראו מה זה, למה אני אומר את זה.
אותו פעם אני כן אומר אלוקי נשמה, ואני גם סופר. אני מוצא את עצמי ב5 בבוקר סופר, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת, אתה מזה, ואתה עתיד תלה ממני. אני אומר, יופי, זה כנגד 5 חלקים שיש, 5 חלקים שיש לנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. טוב, הייתי מבסוט, אמרתי איזה יופי, ב5 בבוקר לקבל כזה גילוי, אני צריך אני חלק ב8, אני לא אעלה אתכם, מי שרוצה יכול לצפות, כאילו היה לי כמה הוספות שם, הוספות יפות, זה לא הודפס בבית נאמן, השיעור הקודם הודפס, השיעור הזה לא הודפס, אולי ידפיסו אותו איכשהו. אז, אבל פה זה חידוש רק שלי, ואז אני מגלה באור תורה, יש באור תורה טבת תשע"ח, אבא עליו השלום, תראו מה הוא כותב. שם הוא, איך כתוב? אשר לא ישבית גואל, זה כתוב במגילת רות. אבא נפטר עליו השלום, אבל החידושים שלו, לקרוא את החידושים, לקרוא את הדברים, זה בבחינת אשר לא ישבית גואל. הוא כותב ככה, אתה נפחת בי בגימטריה 555, 555. רמז ל5 חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, שכל אחד סוג א', א', א'. מה זה א', א', א'? 111, זה א', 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 כפול 5. רק שהאדם בעוונותיו מטמא אותם. אז אנחנו רואים שגם בחידוש הזה יש את אב ובנו שראו את החידוש. היום קראנו פרשת נשוא. זה ידוע שהפרשה הארוכה ביותר זה פרשת נשוא, והמסכת הארוכה ביותר זה בבא בתרא, ופרק התהילים הארוך ביותר זה קי"ט, 176 פסוקים. אבא עליו השלום רומז את זה בתהילים י"ט, מתוחים מדבש ונופת צופים. צוף בגימטריה 176, ונופת, מה זה ראשי תיבות נופת? נון זה נזיקין, מסכת בבא בתרא זה מסדר נזיקין, פה זה פרשה, פרשת נשוא, והתו זה תהילים. עכשיו, מסכת בבא בתרא, פה באור תורה גם זה מובא, בזמנו, עשרות שנים, הבמה של אבא, שעליו השלום, בחידושי תורה שלו, זה היה אור תורה, זה ידוע מפורסם. אור תורה זה היה הבמה. הוא היה אמנם עורך את החוברת 3 שנים, אני זוכר את זה. איזה לחץ היה בבית, הוא בעצמו היה הולך למדפיס בפרדס כץ. פעם הדפוס היה עם עופרת, זה לא כמו היום, היום היה הכל, הוא היה הולך, טורח. 3 שנים. היה רב ברדה שנה אחת, רבי אפרים חדד שנה אחת, ורבי ישראל כהן, זה העורך המיתולוגי, עשרות שנים, שיהיה בריא עד 120, אמנם היום כבר עוזרים לו. אז הוא היה מפרסם, וטוב שהוא פרסם. אחר כך המלקטים לוקחים מפה ועושים איזה ספר, שיהיו בריאים. אז פה הוא כותב, טוב, הוא כותב שהאמת היא שבמחשב מצאו שמסכת ברכות היא המסכת הארוכה ביותר, ככה הוא כותב פה. אבל אני זוכר ששמעתי ממנו שאומרים בשם הגאון מווילנה שמסכת ברכות היא הארוכה ביותר, אבל בדקו במחשב ובפועל מצאו שמסכת שבת היא ארוכה ביותר. כי אמרו, הוא אומר ככה, אשכנזים כל דבר תולים בגאון מווילנה. למה? כי כדי שאין עליו קושיות, אתה לא יכול להקשות. הייתי לפני שבועיים, הלכתי לדבר בפתח תקווה עם הרב מיכאל סיגרון שיהיה בריא, והוא מספר שהוא בא לאבא עליו השלום פה, אבא עליו השלום היה מתפלל בנדבורנה. הוא הגיע אליו לנדבורנה, והוא אומר לו חידוש בשם הגאון מווילנה.
אבא מיד אמר לו, אין כזה דבר. הוא לא אמר דבר כזה. טוב, מאיפה הביטחון? הוא מתפלא כזה, טוב, יושב בשקט. הוא התקשר לאח שלו, אז לא היה מחשב ואוצר החוכמה וכל זה. אח שלו, רבי מאיר סגרון ממושב בר יוחאי. אז הוא ישר אמר לו, כן, זה בספר פלונית, זה. הלך לאבא למחרת, הוא היה מבסוט, יש לו קושיה על הראש ישיבה. זה דבר גדול. אז הוא בא אליו, והוא מביא לו את הספר. הוא אומר לו, הנה הרב, הנה הגאון מבינה. ישר הוא מסתכל, אומר לו, זה לא, הוא לא כתב, זה שקר, זה לא הגאון אמר. מה, אבל פה, אבל הנה, יש פה ספר, כתוב שמי חיבר אותו. אז אבא שלי, הרב השלום, אומר לו, תסתכל בחידוש הבא, נראה לך שהגאון יכתוב כאלה שטויות? זה הכל, הם תולים, הם כותבים, הכל ותולים בהגאון מבינה. ככה הוא אמר. אז גם פה, בקיצור, מסכת שבת היא ארוכה ביותר במילים. למה בבא בתרא יש ב-176 דפים? כי יש שמה, אין שמה פירוש ראשי. פירוש ראשי הוא קצר. רשב"ם הוא מעריך. אבא מספר, הרי כפרת משכבו, הוא מספר, אבל הרגשתי כשהוא מספר, הוא לא בטוח ככה הרגשתי, אולי אני טועה, אבל שהסיפור, הוא לא בטוח בו. זאת אומרת, הוא לא בטוח שזה אמין. הוא מספר שרשב"ם הביא לסבא שלו, רש"י עליו השלום, את הפירוש שלו על הש"ס, ורש"י אמר, הידיים שלי כבדות, כבדו ידיי, הפירוש שלך יותר מדי כבד, יותר מדי ארוך. כאילו הרגשתי כשהוא סיפר שהוא לא בטוח בו, בסדר. הוא אומר, אם רש"י היה חי עוד שנה, שנתיים, אז היה לנו גם את פירוש רש"י על מסכת בבא בתרא. אבל פירוש רשב"ם זה ארוך. לכן יש במסכת הזאת 176 דפים. יש פסוק בספר משלי, פרק י"ג, וחוסך, יש מפזר ונוסף עוד, וחוסך מיושר אך למחסור. אז אבא בפירוש אמת כנה כותב, מיושר אותיות מראשי. אם אתה תדלג מילה אחת בראשי, אך למחסור. ואז הרב מרדכי גנות, זה חסיד ויז'ניץ, שכל שנה בשבועות מגיע פה לבית כנסת, כשהיה קטן, כשהיה גדול, היה מגיע בשבועות, יושב כתלמיד מן המניין, וקורא עם כולם את המשלי, עם המנגינה שלנו, עם המבטא שלנו, את משלי, את העזרות. אז הוא הוסיף לו, יש מפזר ונוסף עוד, ההתחלה של הפסוק זה רשב"ם, שהוא מפזר, שהוא מעריך פה באור תורה שהבאתי, בסוף אבא כותב, עליו השלום, כותב, ליקט וערך נאמן סת. זאת אומרת, זה לא בהכרח שזה חידושים שלו, הוא ליקט אותם. הוא מביא פה ככה, למה יש 176? כי בתורה יש 8 דרגות, חייב וזכאי, אסור ומותר, כשר ופסול, טמא וטהור. אז 8 כפול כ"ב אותיות, יצא לך 176. עכשיו הוא מביא עוד משהו, אבל מאבן עזרא. בגלל זה ביקשתי את אבן עזרא, כי יש פה, לי יש איזו שאלה פה. הוא כותב, האמת היא, זה נמצא בתחילת ק"ט, הוא כותב פה בשם אבן עזרא, שמזמור השרתי ממדרך, שאין פסוק שאין בו אחד מ8 לשונות אלו. דרך, תורה, עדות, פיקודים, אמירה, חוק, מצווה, משפט. אני אמרתי בוא נבדוק, בוא נבדוק ביחד. השרתי ממדרך, הנה יש פה דרך. זה ככה גם קל לזכור, כשאתה שומע כשאתה רואה את הפסוקים, אתה זוכר את הלשונות. השרתי ממדרך דרך. הפסוק הבא, אשר נוצא עדותיו, עדות. בוא נמשיך, פסוק הבא. אף לא פעלו עוולה, בדרכיו הלכו, שוב פעם דרך. פסוק הבא, אתה ציווית פיקודיך. הנה, פיקודים.
פסוק הבא, חלה יקונו דרכי. הנה דרך. אבל, הנה, אז לא אבוש בהביטי את כל מצוותיך. זה מצווה, זה הפסוק הבא. והפסוק שאחרי זה, עודך ביושר לבב ולומדים משפטי צדקך. זה אני לא מבין, כי הצדקך, זה לא אחד פסוק זין, אני לא רואה את אחד משמונה לשונות. אז נדמה לי שבאבן עזרא בפנים, אני אסתכל שנייה אחת, נראה מה הוא כותב. הנה. לא, אין לי תשובה. כאילו, יש פה איזה שינוי באבן עזרא, אבל אין לי תשובה לשאלה שלי. טוב. ולזה אמר דוד, צדקתך צדק לעולם בגימטריה 170, זה אבא כותב ממנו או מאחרים, לעולם בגימטריה 176, ותורתך אמת. היום בפרשה קראנו, יברכך השם וישמרך, אז יש ככה, 3 פסוקים, יברכך השם וישמרך, 1, יאר השם פניו אליך וחונקה, 2, יישא השם פניו אליך וישם לך ושלום, סליחה. אז גם זה אבא עליו השלום כותב, יברכך השם ראשי תיבות י' י'. הפסוק הבא, יאר השם י' י'. הפסוק הבא, יישא השם י' י'. ביחד ראשי תיבות, בגימטריה זה 60. 60 גיבורים סביב לה. כנגד 60 אותיות של ברכת כהנים. ברכת כהנים יש 60 אותיות, כנגד זה בסוד 60 גיבורים סביב לה. בסדר, כן, בסדר. לא אמרתי. ובאו המילים, עכשיו איך המילים, איך הברכות? יברכך השם וישמרך 3 מילים, 3, אחר כך יאר השם פניו אליך וחונקה 5, יישא השם פניו אליך וישים לך שלום 7. זה הולך ועולה, הברכה לא באה בבת אחת, היא באה לאט לאט. ואותו דבר באותיות. גם באותיות, הברכה הראשונה יש בה 15, הברכה השנייה 20, והברכה השלישית 25. ולכן הוא כותב, יאר חסרה י', הרי אפשר לכתוב יאיר, אפשר לכתוב וישים לך שלום. אז אומרים, לפעמים חסר, אז איפה הי' נעלמה? יש צרה, הרי יאר וישם, מה הניקוד שם? צרה. הניקוד הנוסף במקום חיריק, זה בעצם הי' שחסרה. אז אבא עליו השלום כותב, לכן חסרה י' כדי לשמור על מספר של 60 אותיות. והושלמו היהודים בניקוד הצרה שלפניהם. אני רוצה לספר סיפור אישי, סיפרתי אותו בשבעה, שקשור לברכת כהנים. אני הייתי גר פעם קרוב, אני כבר 15-16 שנה ברמת אלחנן. בשנים הראשונות עוד הייתי מגיע הרבה יותר מאשר בשנים האחרונות, במיוחד היו לי כאבי רגליים. בכל אופן, היה לי סבל, לפני 20 שנה התחיל לי הסבל הזה, אולי יותר. לא עליכם, היה לי פצעים בראש, שזה כמו מחטים. והלכתי לכל הרופאים, כל הרופאים הלכתי. ופרטיים, ומשחות, וכדורים. לא עזר לי כלום לא עזר לי. לפני 11 שנים הוצאתי ספר לחם הביקורים. עכשיו לא, לפני שאני מספר את זה, ואבא עליו השלום היה יודע את זה, כשהוא היה שם את הידיים שלו עליי בברכת כהנים, אני הרגשתי איך הוא שם את הידיים בשיא העדינות. יש ספר שהוציא אותו דוד סופר, סיפורים על אבא עליו השלום, הוא הביא את הסיפור הזה, אבל ממש ההתחלה שלו לא נכונה. אני לא חושב שסיפרתי ככה. כמו שאני מספר לכם, אני לא יודע למה, אני התכוננתי להביא אותו ולהקריא דברים לא נכונים.
אסור, צריך לדייק, אני לא יודע למה הוא כתב שאבא דואג לי, וזה שטויות במיץ עגבניות. מה שסיפרתי, שאבא עליו השלום היה שם את הידיים שלו עליי בשיא העדינות, כי הוא יודע שיש לי פצעים, וזה חזר על עצמו גם כשאני תקופות, לא הייתי מגיע רק פעם בכמה חודשים, גם בראש השנה, אני זוכר, גם כן ממש בשיא העדינות. קודם כל זה לספר על אבא, על העדינות שלו ועל הזיכרון, איך שהוא מתחשב בסבל של הזולת, של הבן, של כולם. אבל מעבר לזה, לפני 11 שנים הוצאתי ספר לחם הביקורים שטרחתי בו כמה שנים טובות, ימים ולילות. הרב אדיר זוכר כמה טרחתי בו. וברוך השם, התוצאות הן שעד היום לוקחים אותו למרות מחירו הגבוה ובלי שום פרסום. כשהוצאתי אותו, חודש אחרי שהוצאתי אותו, נודע לי על רופא, קוראים לו דוקטור גולד ברחוב רמב"ם, רופא עור. בהתחלה אמרתי, אף אחד לא עזר לך, מה תלך? אבל אמרתי, בוא ננסה. לא יודע, מישהו הציע לי אותו, לא... הלכתי אליו. הוא הביא לי אנטיביוטיקה, כדורים, וגם לקח לי, זה רופא של פעם, הוא בכלל על כיסא גלגלים בכלל, הוא בקושי זז. הוא לקח לי דוגמית, זה נקרא תרבית, לקח מקל, נגע בפצע, שם לי אותה בקופסה, אמר לי, תיקח את זה למקרר, ממש שיטות של פעם, קח את זה למקרר, ואני אתן לך פתק לאחיות, שהוא רוצה לבדוק איזה סוג חיידק זה, כדי להגיד לי איזה טיפול ייתן לי. טוב, עשיתי את זה, ואז הוא נתן לי כדורים ומשחה. עד היום אני עושה אותה. משחה אנטיביוטית. אני לא האמנתי. האיסורים הקשים נעלמו. אני תליתי את זה אך ורק בזכות לחם הביקורים. הרי הלכתי לכל הרופאים, לא עזר כלום. פתאום בורא העולם שלח לי רופא, וזה הכל מלמעלה. וזה, עכשיו אני ככה המשכתי זה 4 שנים, אחרי 4 שנים זה כבר לא... אני הייתי עושה בחוכמה. הייתי לוקח את הכדורים האלה שבוע בערך, עושה הפסקה שבועיים. למה? כי נזכרתי בסיפור של טיטוס בגמרא גיטין, שם כתוב, היתוש היה מנקר במוחו, וכשהוא שמע את הפטישים של הנפחים, אז הוא הפסיק. אז טיטוס היה לוקח יהודים שידפקו לו שם כדי... עכשיו היתוש אחרי חודש התרגל, אז לא עזר לו כלום. אמרתי, גם החיידק הזה, אני אתן לו כדורים, הוא יתרגל. אז בואו נבלבל אותו. ככה עשיתי, והצלחתי 4 שנים. אני לפני כמה שנים, שעוד פעם זה נהיה לי חריף עוד פעם, אמרו לי זהו, הוא כבר גמר. הוא בכלל היה על כיסא גלגלים, והוא גם שאל אותי מה שלום אבא, והתברר לי שאבא עליו השלום היה אצלו לפני 40 שנה. כשסיפרתי לאבא, אמר לי, מה, הוא עדיין עם כיסא גלגלים, הוא עדיין מקבל קהל? אמרתי לו, כן, הוא עדיין מקבל קהל. אז הלכתי לרופאת עור אחרת, היא החליפה לי אנטיביוטיקה, וזהו, ככה. זה סיפור על ברכת כהנים שקראנו היום. אנחנו דיברנו שהשיעור של אבא עליו השלום התחיל במוצאי שבת, כשאמא נפטרה, אז בשבעה הגיע, כמה נשאר זמן לדבר? 2 דקות? טוב, 2 מילים. בסדר, אני אגיד משהו וזהו. רבי שמעון חררי, כשהגיע לנחם, אז הוא הציע לעשות שיעור פעם או פעמיים בשבוע בעין יעקב, וזה תפס מיד אחרי השבעה. זה היה בבית, 1-2 שנתיים, לא זוכר כמה. אחר כך זה התחיל להיות בבית כנסת כשהיה קטן. זה היה שיעור מאוד מיוחד בעין יעקב, אהבו אותו מאוד, אפילו הרבה הצטערו כשזה עבר לשיעור כזה כללי. ואז אמרו לי שנתחיל לעשות, כאילו להמשיך את השיעור, זה גם על אלוהי נשמת אמא, שזה התחיל בזכותה. אז עכשיו כבר נגמר הזמן, אני אגיד לכם
עין יעקב ראיתי שהוא מתחיל בפרק שני, אבל לא מתחילת פרק שני. אז אני אומר לכם משהו מתחילת פרק שני. היה קורא בתורה והגיע הזמן המקרא. אני משתדל בלי נדר כל שיעור להזכיר את אבא כמה פעמים, עליו השלום. אני יודע שגם אלו שהיו נותנים שיעור במקומו, כשהוא היה לא הרגיש טוב, תמיד מזכירים אותו, אז על אחת כמה וכמה שאני צריך להזכיר אותו. היה קורא בתורה והגיע הזמן המקרא, אבא עליו השלום שואל, מה זה והגיע הזמן המקרא? איך צריך להיות כתוב? והגיע הזמן קריאת שמע. מה זה והגיע הזמן המקרא? הוא אומר, זה בשביל החרוז. היה קורא בתורה והגיע הזמן המקרא. הוא הביא דוגמאות בבית נאמן, בפרשת יתרו, פתחתי עמוד רש סמך ב', יש שם הרבה דוגמאות. אני אגיד לכם שתיים מהם. ועשית לאהרון ולבניו ככה, ככל אשר ציוויתי אותך. אותך כתובה עם ה' בסוף. המילה אותך, אבא כותב, מופיעה פעם אחת בלבד בכל התנ"ך. מה זה אותך? איזה סגנון זה? מה זה אותך? למה? בשביל החרוז. ועשית לאהרון ולבניו ככה, ככל אשר ציוויתי אותך. עוד משהו, כל הדבר הגדול, יביאון, לא זוכר, וכל הדבר הקטון ישפטו הם. 4 פסוקים אחרי זה כתוב, כל הדבר הגדול יביאון אל משה, לא, תביא שמות, תביא לי שמות, כל הדבר הקשה יביאון אל משה, זהו. וכל הדבר הקשה, למה שינוי? הרי מקודם אמרת, 4 פסוקים לפני זה אמרת דבר גדול, דבר קטן, למה? זה שוב פעם בשביל החרוז, וכל הדבר הקשה יביאון אל משה, שבעזרת השם לא יהיה לאף אחד קשה בחיים, ויהיה בשורות טובות, שבוע טוב.